אשיר למעלות, אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי, עזרי מעם השם, עושה שמיים וארץ. אל יתן למות רגליך, אל ינום שומרך, שומרך. הנה לא ינום ולא ישן, שומר ישראל, השם שומרך, השם צילך על יד ימינך, על יד ימינך. ונועם שליט, כלוא אצל כתב אל שהיד עז א-דין אל-קסאם. אמא ואבא, אחותי ואחי, חבריי בצה"ל, אני מוסר לכם מתוך הכלא דרישת שלום ואת געגועי לכולכם. עברה עליי שנה שלמה בתוך הכלא, ועדיין מצבי הבריאותי מדרדר, ואני חייב לאשפוז ממושך בבית חולים. אני מצטער לחוסר ההתעניינות של הממשלה הישראלית וצה"ל בעניין שלי. לעולמים אותי זכרי, שמרי כל רגע, אל תשמטי אותי ממך, אפילו לשנייה. חיי אותי, חיי אליי, אל תחדלי, אל תעלמי לפתע. אני שומע גם כשאת עוצרת נשימה.